בלי את הדבר הזה, אומייגאד. יש פה מד חום, כמות זיכרון. עכשיו מעבררים, דבר זה ענק. אומייגאד. שני, כל בסדר? כן. האמת שנפלא, חוץ מזה שאני קצת רותחת היום. תביא שנייה. אושר, מה אתה עושה? פדרו אמר לא נקע. בסדר, תראה אותה מסכנה כזאת. איך עכשיו שאני? למען האמת? אני מרגישה הרבה יותר קריר. איזה כיף. אושר, אולי עדיף שלא. שני, תגיד לי, מה עוד מפריע לך? אני קצת עייפה. נו, ברור, תהיה כמה משימות פתוחות לה במקביל. יזהר ביקש ממנה לבוא לסרט כהכנה לשיעור. לאונל תקבור בכל המקצועות. ואבא שלך ביקש להעביר אותך קדימה כי אתה לא לומד. מה? רגע, שנייה. את זה אני מוחק. כן, איך עכשיו שאני? למען האמת, אני מרגישה הרבה יותר רעננה. שיהיה לכם יום נפלא, להתראות. הטאבלט הזה זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים.